כל מה שהיה פה ישתנה ממחר. בחודשים האחרונים כל התוכניות שלנו ישתנו. רינת וגיא מאשקלון תכננו לקנות בית, ובמקום זה הם מצאו את עצמם רחוק מהבית. איילה ורון כמעט סגרו על בית עם גינה, ובמקום זה הם מחפשים עכשיו בית עם ממ"ד. ומאיה ועידן חלמו להקים בית בישראל, אבל עידן מצא את עצמו נלחם על הבית. גיבור, צריך טרמפ? כן, לאן אתם מגיעים? בוא, ניקח אותך עד הבית. רק להאמין אבל יש דבר אחד שאף פעם לא ישתנה, החלום שלנו לבית. כדי שנמשיך יחד ונבנה את החלום הישראלי, המומחים של טפחות מציעים עכשיו משכנתה בטוחה. משכנתה בטוחה, עם החזר חודשי יציב, גם כשהריבית משתנה. כשהריבית יורדת, תקופת ההחזר מתקצרת, וכשהריבית עולה, מתארכת. לפרטים על משכנתה בטוחה, פנו למומחים של טפחות. בואו, ייקח אתכם עד הבית.